הלכות הסתם הן הלכות מאוד מאוד מפורטות, מאוד מסובכות, מאוד מורכבות, ונדרשות שנים ארוכות להשתלם בהן כדי להגיע לרמה גבוהה של ידע הלכתי. עם כל זה, הייתי רוצה להביא בפניכם 3 הלכות שמאוד מאוד מרכזיות בכתיבת הסתם, כדי שבאמצעותן אתם תוכלו להבין ולדעת עד כמה אנחנו נדרשים לחפש סופר שהוא גם בקיא בהלכה, גם בעל יושרה מקצועית, ובמיוחד שהוא ירא שמיים, כדי שבאמצעותן תוכלו להבין איזה ניסיונות יכול סופר לעבור בעבודתו. ההלכה הראשונה היא ההלכה שצריך לכתוב את התפילין לשם קדושת תפילין, ואת שמות הקודש לשם קדושת השם. כלומר, בתחילת כל כתיבת פרשיות של תפילין, הסופר צריך לומר ולהתכוון בכל כוחו, הריני כותב לשם קדושת תפילין. ברגע שהוא כותב לשם קדושת תפילין, הוא מתחיל לכתוב את התפילין. וברגע שהוא מגיע לכל שם של קודש, כלומר שם הוויה ברוך הוא, או לשם אלוקים, אז הוא צריך לומר, הריני כותב לשם קדושת השם. לא יצויר שהוא לא קידש את השם, או שהוא לא כתב לשם קדושת תפילין, התפילין, כל הפרשיות, פסולות. זהו מסוג ההלכות, שאם לא עמדנו בהן, אז לעולם אף אחד לא יוכל לדעת אם התפילין נכתבו לשם קדושה, או שלא. אף מגיע לא יכול לדעת אם התפילין שנמצאות לפניו קודשו, אלא אם כן יש לו רוח הקודש. הוא יכול רק לראות אם הכתב יפה או לא יפה, אם הכתב פסול או כשר. אין לו שום יכולת לוודא שהתפילין כשרות במימד הזה. משמעות הדבר היא שגם סופר, שבסוף עבודתו פתאום נזכר שהוא שכח לקדש את אחד מהשמות, מזומן הוא פה ניסיון מאוד לא פשוט. הוא יכול למכור את הפרשיות האלה. אף אחד לעולם לא יוכל לדעת אם הפרשיות האלה הן פסולות או כשרות. אבל הסופר הזה נדרש לגנוז אותם, וכאן זהו ניסיון מאוד מאוד גדול ביראת שמיים. ההלכה השנייה היא ההלכה שקוראים לה כסדרן. כלומר, האותיות של הפרשיות צריכות להיכתב כסדרן זו אחרי זו. נדגים את זה באמצעות הפרשייה שמה של תפילין של ראש. תחילה אני צריך לכתוב את האות שין, לאחר מכן את האות מם, לאחר מכן את האות עין, אחרי זה את האות י' וכן הלאה. אני לא יכול להקדים כתיבה של אות אחת לפני חברתה שקדמה לה. אם לא השלמתי את האות שין, או שהשין הייתה פסולה, אם כתבתי לאחריה את המם, המם כבר נכתבה שלא כסדרן. היא צריכה להיכתב מיד אחרי שהאות שלפניה כבר הושלמה. הכל הולך למישרין, כל עוד לא שכחתי אות. אם שכחתי או פסלתי אות, אני צריך למחוק את כל האותיות שנכתבו לאחריה, לתקן את האות הראשונה, ולאחר מכן לכתוב מחדש את האותיות. אם כתבתי את שם השם שאותו אני לא יכול למחוק, ממילא אני צריך לגנוז את כל הפרשייה. ההלכה השלישית היא ההלכה שקוראים לה חק כתוחות. כלומר, את הפרשיות צריך לכתוב בכתיבה באמצעות קולמוס, ולא לחקוק אותם. כלומר, אם נפסלה לי אות, ואיבדה את צורתה כתוצאה מכך שנפל עליה טיפת דיו, או דיו שקצת התפשט, אני לא יכול לקחת סכין ולגלף את האות ולקבל את הצורה שלה על ידי גליפה, אלא רק על ידי כתיבה. ההלכה הזאת היא נראית מאוד מאוד פשוטה, אלא שהשילוב של כסדרן, ההלכה שדיברנו עליה קודם, וחק כתוחות, הוא שילוב שהשילוב ביניהם יוצר המון בעיות לסופר. כלומר, אם הייתה לי אות שנפסלה כתוצאה מטיפת רוק, או שנפסלה כתוצאה מנפילה של טיפת דיו עליה, וכבר גמרתי לכתוב את הפרשיות, או שאני באמצע הכתיבה, אז אני לא יכול לקחת סכין ולנקות את הדיו העודף ולהמשיך, כי האות הראשונה היא אות שנפסלה. ואות שנפסלה היא כאילו לא קיימת. ואז אם היא לא קיימת, זה אומר שלכאורה כל האותיות שנכתבו אחריה הן פסולות, אם אני אתקן אותה. אז תפילין כאלה, פרשיות כאלה, אין להן אפשרות להכשר, אלא צריך לגנוז אותם. והניסיון הזה הוא ניסיון מאוד מאוד גדול. לשם משל, אנחנו נראה לכם עכשיו דוגמה. הנה מזוזה, כתב אשכנזי, המחיר שלה בשוק הוא בערך 250 שקל, ונפל עליה טיפת דיו שנמרחה, כפי שאתם רואים בתוך הפה, ופסל לנו את האות פה. לתקן אותה זה עניין של דקות, כפי שתראו עכשיו בהמשך. כדי שחס ושלום לא תצא תקלה תחת ידינו, תחילה נפסול את המזוזה על ידי גזירה
כך שהיא לא תתערב עם המזוזות הכשרות שלנו. הנה, עם הסכין אנחנו מתחילים לגרד את הדיו. תראו כמה זה פשוט. עכשיו הפה, תראו כמה פשוט. הפה הפכה להיות כשרה על ידי חקתוכות. עכשיו לוקחים מוחק ומוחקים, מנקים. תראו, כבר עין של אדם לא יכול לגלות שפעם היה כאן עוד פסולה. עכשיו ניקח דיו, נעבה קצת ונטשטש את הפשע. והנה המזוזה הפכה לפתע להיות כשרה. רק הקדוש ברוך הוא יוכל לדעת שפעם היא הייתה פסולה. כפי שאתם נוכחתם לראות, הכתיבה יכולה לזמן לסופר הרבה מאוד ניסיונות ביראת שמיים. גם אני כסופר קרוב ל-30 שנה במקצוע, אני יכול לומר שהתנסיתי עשרות, אם לא מאות פעמים, במקרים שבהם כבר גמרתי יום עבודה, הפרשיות כבר היו כתובות, ופתאום אני רואה פסול בתחילת הפרשייה. לתקן את הפסול הזה זה עניין של שניות, מאוד מאוד פשוט. ואם אני אתקן, חוץ מהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, אף אדם בעולם לא ידע שהתפילין הן פסולות. ועם כל זה, לקחת את הפרשיות, לסמן אותן כפסולות, הרבה פעמים אני עושה את זה באמצעות מספריים, כדי שלא יחזור היצר הרע. זהו ניסיון שחוזר על עצמו, כי הוא ניסיון של מאות ושל אלפי שקלים בכל פעם ופעם. ומשום כך, כשאתם באים לבחור סופר, אתם צריכים לדעת שבחירת הסופר היא החלטה מאוד מרכזית בקניית תפילין. או אם אתם הולכים לקנות אצל משווק או אצל סוחר, אתם צריכים לוודא שהסופרים שעובדים אצלו הם סופרים ברמה לא רק ההלכתית, לא רק ברמה המקצועית, אלא ברמת האישיות שלהם, האנשים הכי ראויים לכתיבת סתם. כי כל סופר מתנסה בניסיונות שבהם בסוף העבודה הוא מגלה שהפרשיות שלו היו פסולות. ואיך בוחרים סופר נדון אחר שאנחנו נזכור את מה שקורה היום בתעשיית הזיופים של שוק הסתם.